בימים אלה שוקדת רשות מקרקעי ישראל על פרויקט חסר תקדים בהיקפו ומדהים בתכנונו. קרן הקריה, אייקון אדריכלי, המגדיר מחדש את קו הרקיע של תל אביב כחלק מן הפיתוח העתידי של העיר. קרן הקריה, קומפלקס העסקים, המגורים והפנאי הגדול במדינה, ימוקם בפינת הרחובות שאול המלך ודרך נמיר, ויכלול בין השאר את מגדל המשרדים הגבוה ביותר בישראל. קרן הקריה, מרכז רוקפלר של העיר ללא הפסקה, פורטל הכניסה לתל אביב, מדגיש את עוצמתה ומציב אותה בשורה אחת עם הערים המובילות בעולם. כל הדרכים ואמצעי התחבורה מובילים לכאן, דרך נמיר, רכבת ארלוזורוב והרכבת הקלה העתידית. בפרויקט מגדל משרדים בין 80 קומות, מגדל משרדים נוסף בין 50 קומות ושני בנייני מגורים בני 45 קומות כל אחד. מגדלי המשרדים מעוצבים כפריזמות משולשות, צמד קריסטלי מונומנטליים הניצבים בגאון מעל העיר, והמותרים רושם בל יימחה על כל הנכנס בשערי המאר התל אביבי החדש, בואכה דרך בני. בנייני המגורים מחופי הזכוכית ומריבי העין בנויים מעל קומת מסד מסחרית, וביחד עם מגדלי המשרדים יוצרים מתחם אחיד בעיצובו, שיהפוך אבן שואבת לקהילת העסקים ולאוכלוסייה איכותית המשוות למגורים בלב ההוויה האורבנית. בין הבניינים תוקם כיכר תוססת עם מעבר בין הרחובות שאול המלך ודרך מנחם בגין. הכיכר תכלול בתי קפה איכותיים המציעים אתנחתה פרטית מענגת או מסגרת מרעננת למפגש ולאירוח עסקי. כמו כן תציע הכיכר ארקדה מסחרית עם מיטב המותגים, מקום אידיאלי לשופינג ולבילוי משפחתי. דגש מיוחד הוא שם על חנייה נוחה ומספקת לדיירי המתחם, בעלי העסקים והאורחים. בפרויקט חניון תת-קרקעי שהכניסות אליו הן מרחוב שאול המלך ומרחוב ויצמן. קרן הקריה, מתחם העסקים, המגורים והפנאי הכי חדש, הכי נוצץ, הכי גבוה. קרן הקריה, העתיד של תל אביב, מתחיל כאן.